יש לי נוט. לא הייתי צריך לאכול את החומוס הזה. המוכר אמר לי זה חומר מסוכן, ואני אומר לו סיבות, ואו, לא אכפת לי מה אני עושה. לא, גדי, אל תפליץ, תחוס על חייה של האישה. גדי, מה אכפת לך? מי זאת האישה הזאת? תפגיז בה, תן בה, קדימה גדי. אני לא יודע מה לעשות, תשמור את הפליצה שלך למקום אחר. תפליץ גדי, תפליץ, אתה יכול. אתה אכלת 7 קופסאות של חומוס עם שווית. אפילו לגן עדן אתה לא תשלח אותה. תן בה גדי, תן בה. יותר תאהב אותך, שיש לה את הגבר חסון, שמכיל כאלה גזים בתחת. אני לא יודע מה לעשות. תן בה. אתם תעופו עם המעלית לחלל. שתוק תחת מלאך, גדי תן בה, תקע בשופר, פתח את שערי שמיים, לאישה הזאתי אתה תמריא! אתה איש רע, פעם אחת תעשה משהו ותשמור את הנוט שלך בתחת. למה אכלתי חומוס? רגע, הייתי צריכה להגיד לו שאני מצוננת? כי האף שלי סתום.